היי, בשיעור הקודם למדנו איך להסיע את המכונית בעזרת שני המנועים ישר. בשיעור זה נלמד דרכים שונות לבצע תנועה שלא בקו ישר, וכן נלמד על פקודת וייל. כתבתי כבר את הפקודות הראשונות. יצרתי את האובייקטים שמקושרים ל-MS-UP ול-MOTO-PER. הגדרתי מהירות ברירת מחדל 30, והגדרתי את הפקודה כמו בשיעור הקודם, של נסיעה ישר קדימה ולמרחק 20 סנטימטר. ניתן להגדיר בפקודה זאת פרמטר נוסף של היגוי. אם אשים 0, המשמעות תהיה שהרובוט ייסע בקו ישר כמו קודם. אם אכניס מספר בין 0 ל-100, זה ייתן היגוי 100 זה סיבוב במקום ימינה, מינוס 100 זה סיבוב במקום שמאלה. אם ניתן ערכים באמצע, הרובוט ייסע בצורת קשת. בואו נשכפל את הפקודות וניתן פעם אחת 0, פעם 100, פעם מינוס 100. פעם 50. פעם מינוס 50. בוא נראה את הרובוט. אראה לכם נקודה נוספת באמצעותה המכונית שלנו תנוע בקשת או במעגל. הפקודה היא מוב טנק. הפקודה דומה לקודמת, רק שהפעם אני אתן מהירות היגוי לשתי המנועים. אם אכניס בפרמטרים של ההיגוי כיוונים לנקודים למנועים, הרובוט יסתובב במקום. אתן שתי דוגמאות. כאשר אכניס 50 מינוס 50, המכונית תסתובב עם כיוון השעון. כאשר אכניס מינוס 50-50, מכונית תסתובב נגד כיוון השעון. אם אכניס לשני המנועים ערכים שונים, באותו סימן אחד המנועים יסתובב מהר יותר והשני לאט יותר, ולכן המכונית תיסע בקשת. למשל, שאכניס 50-100, הוא יעשה קשת עם כיוון השעון. כשהכניס 150 הוא יסתובב נגד כיוון השעון. בוא נראה את המכונית. הדרך השלישית משתמשת בג'יירואים שבהאב. בהאב יש שלוש ג'יירואים לפי שלושת כיווני הסיבוב האפשריים. אראה לכם אותם שוב בהאב. אני מסובב את הרובוט ואתם רואים שהערכים משתנים. כדי להגדיר את הסיבוב במישור אופקי נשתמש בג'יירו שנקרא יו. פקודה נוספת שבה נשתמש היא פקודת וייל. פירוש הפקודה וייל זה כל עוד. מה שהיא עושה היא בודקת אם תנאי מסוים מתקיים. כל עוד הוא מתקיים, התוכנה תבצע סדרת פקודות. אותן פקודות מוזזות הצידה בתוכנה במקום אחד. בדוגמה שלנו נגדיר שכל עוד זווית הסיבוב של המכונית קטנה מ-90 מעלות, שהמכונית תסתובב אחרת היא תעצור. זאת הפקודה. כך כותבים את פקודת הוויל, וזה התנאי.
כל עוד הערך שנקרא מהג'יירו קטן מ-90 מעלות, רואים שהגדרתי שכל עוד זה יתקיים, המנועים יופעלו ולכן הפקודה הזאת מוזזת. כאשר התנאי לא מתקיים, המכונית תעצור, פקודה זו אינה מוזזת ומתקיימת כאשר התנאי לא מתקיים. בוא נפעיל את המכונית. אם אהבתם את הסרטון, תירשמו על הערוץ, תיתנו לייק ותגובה.